REM, Rapid Eye Movement. למה העישונים שלנו זזים בלילה שאנחנו בחלום? כי אנחנו מביטים במה שהמוח שלנו ממציא באותו רגע. כאילו זה באמת קורה. כשאנחנו מתעוררים זה נעלם. שנת טוב? יש אנשים שהחלום מתערבב להם עם המציאות. אני אספר לך דברים שלא ידעת, ושהיית צריך לדעת, בזמן. אני צריך לשאול אותך כמה שאלות. אותי. אנחנו קוראים לזה פרסומיה. זה הסדרה אחלה, זה הסטן. זאת הפרעה. הפרעה שיכולה להיגמר עם באסון. תראה בכלל איזה כוחות פועלים פה. לעשות במציאות את מה שאנחנו חולמים עליו זה מסוכן. חייבת לעזור לי. אז רק תגיד לי שזה אמיתי. אבל אני חייב לדעת מה היה, כי אני לא זוכר מה היה. אני מפחד שזה חזר לי.